חמש טבעות, חמש אצבעות. כתבה ריקי זקן. חמש טבעות, חמש חברות. אחת קטנטנה, עם לב בקצה. השנייה ארוכה, עם יעלון בולט. שלישית נוצצת, לה אבן גדולה. רביעית בינונית, מאוד צבעונית. ומסתלסלת, חמישית. לאיזו אצבע כל אחת מהן תתאים? נסתה הקטנטנה עם הלב בקצה, את האגודל ואת השט. נסתה ונסתה, לא הצליחה, התחבאה. ארוכה עם יעלום בולט, נסתה גם כן את האגודל לקשט. נסתה ונסתה, לא הצליחה, התחבאה. גם הטבעת הגדולה והנוצצת, נסתה את האגודל לקשט. נסתה ונסתה, לא הצליחה, התחבאה. טבעת בינונית ומאוד צבעונית, אמרה אני בטוחה שאתאים, והקשט את האגודל, לתמיד. ניסתה וניסתה, לא הצליחה, התחבאה. רק הטבעת המתגלגלת לא ניסתה, לא אתאים היא אמרה, ממילא, והתחבאה. חמש טבעות, חמש חברות, לאיזו אצבע מתאימות? קפצה האצבע, אני נוצצת ומצביעה. מעליה התגלגלה הטבעת, עם האבן הגדולה. קפצה האמה, אני הארוכה מבין כולכם. והתגלגלה מעליה הטבעת, עם היעלום הבולט. קפצה הקמיצה, אני בינונית. התגלגלה מעליה הטבעת המאוד צבעונית. קפצה הזרת, אני קטנטונת. התגלגלה מעליה הטבעת עם הלב בקצה. האחרונה הסתלסלה על האגודל בסלסול מושלם. חמש טבעות, חמש חברות, מקשטות חמש אצבעות.